הטבע מצד עצמו, אבל מה נעשה עם חוכמת יוון? חוכמת יוון שפיתחה את הפילוסופיה, שפיתחה את המדע, שפיתחה את המתמטיקה, את האומנות. האם כלפי זה אנחנו באמת לוחמים? האם כלפי זה זה החושך שאנחנו באים לגרש? הרי כל המדע המודרני שלנו הוא בעצם צאצא של תרבות יוון. כל הטכנולוגיה המפותחת שאנחנו זוכים ליהנות ממנה, כל הרפואה המודרנית, וכי כנגד זה אנחנו לוחמים. מה בדיוק החושך שחנוכה בא לגרש אותו? אז באמת יש שיר עממי ידוע שאומר באנו חושך לגרש, בידינו אור ואש. יש אור ויש אש. אש, עיקר עניינה בדרך כלל זה לשרוף. האור עניינו להאיר. כלומר, יש משהו ביוון, יש, כמו שאמרנו קודם, התרבות היוונית, הזולה, היא הדבר שאותו אנחנו לוקחים את האש ושורפים אותו. לא באים לתקן אותו. יש דברים שצריך לשרוף אותם, ואת רוח הטומאה האוויר מן הארץ. לעומת זאת, את חוכמת יוון, אנחנו צריכים להאיר. יש פעמים שאת החושך אנחנו מגרשים, ויש פעמים שאת החושך אנחנו מאירים. להאיר את החושך, זה בדרך כלל תפקידו של האור. קצת ככה להעמיק בזה קצת יותר, אנחנו יודעים שיש לנו את שלושת בניו של נוח, שקראנו עליהם בפרשת נוח, שם, חם ויפת. ושלושת בניו הם בעצם מבטאים את שלושת תרבויות היסוד שקיימות במציאות. שם, כידוע שהוא ממנו יצאו אבות האומה, אברהם, יצחק ויעקב, הוא מסמל את היהדות, הוא מסמל את הקודש. יפת לעומתו הוא אביו של יוון, גומר, מגוג, מדי ויוון. יוון הוא בנו של יפת, אז הוא מסמל את היוונות. לעומתו חם, שהיה אבא של מצרים ושל כנען, הוא הביטוי של האלילות ושל כל התפיסה של הכישוף והאלילות שהייתה בעולם בזמנו. אז יש לנו בעצם פה שלושה יסודות. יש את האלילות שזה חם, יש את היוונות, יוון, כל התרבות של יוון שזה יפת, ויש את שם. יש סיפור מאוד חשוב סביב שלושת בניו, זה בעצם הסיפור המרכזי שהתורה מספרת על שלושת בני נוח. התורה אומרת, ויחל נוח איש האדמה ויטע כרם, אחרי שהוא יוצא מן התיבה, וישת מן היין וישכר ויתגל בתוך אהלו. אז הוא השתכר. והיה חם אבי כנען את ערוות אביו, חם ראה את אביו במצב לא נעים, ויגד לשני אחיו בחוץ. זאת אומרת, חם עשה מזה עניין, הלך לפרסם את ערוות אביו. פסוק הבא, ויקח שם ויפת את הסמלה, וישימו על שכם שניהם, וילכו אחורנית, ויחסו את ערוות אביהם, ופניהם אחורנית, וערוות אביהם לא ראו. כלומר, שם ויפת, כיחידה אחת ואחווה משותפת, הולכים ומכסים את ערוות אביהם, ופניהם אחורנית, וערוות אביהם לא ראו. כלומר, אנחנו מגלים פה תהום פעורה בין חם לבין שם ויפת. חם משתעבד לחיצוניות. שם ויפת מבינים את ערך הצניעות. מה זה בעצם צניעות? צניעות בעצם מבטאת איזושהי הרגשה שמעבר למה שאנחנו רואים בעיניים, בחוש, יש משהו שתמון, שאותו אנחנו צריכים לכבד. באדם, במקרה הזה של נוח, באדם יש צלם אלוקים, יש לו נשמה, יש לו פנימיות, ואנחנו מכסים את הגוף כדי לבטא וכדי לגלות רבדים שמעבר, רבדים הרבה יותר עמוקים. אז אם כן, לפי זה, שם ויפת שניהם מבינים שיש מעבר לחושים, מעבר לחושניות. חם הוא חושני. חם הוא זה שפוגש את המציאות בחושים שלו, ובבחינתו זה חזות הכל, זה תכלית הכל, ואין לו בעיה עם זה. הוא משתעבד לטבע, כמו שהוא. הוא משתעבד לעולם המרובה בכל כך הרבה תופעות, מה שנקרא אלמא דפירודה, עולם פירודי שמלא בתופעות שאין שום קשר ביניהם על פניו,
והוא עושה מזה אלילות, עבודה זרה. לעומת זאת שם ויפת, שניהם בעצם מבינים שיש ערך מעבר למציאות החושנית. לא רק זה, אנחנו רואים שגם כשנוח מברך בהמשך את יפת, הוא אומר לו, יפת אלוהים ליפת וישכון באוהלי שם. אצלך ארור כנען, עבד עבדים יהיה לך וכו'. לעומת זאת ביפת, יפת אלוהים ליפת וישכון באוהלי שם. יפת יכול לשכון באוהלי שם, וכמו שאומרת הגמרא במגילה, יפותו של יפת תשכון באוהלי שם. מכאן לומדת הגמרא שאפשר לכתוב את התורה בלשון יוונית. כי אפשר שבאוהלי שם נשכין את היופי, את השפה, את הסגנון של יפת. אז אם כן, את הטוב ואת היפה שבחוכמת יוון אפשר לקחת. אין בזה שום סתירה, אפשר להכניס את זה תחת כנפי השכינה, להכניס את זה פנימה. אז אם כן, מה בעצם הבעיה עם יפת? אם שם ויפת שניהם מבינים את המהלך הזה, אז מה בעצם פה הבעיה? אלא שפה באמת הנקודה היא נקודה מאוד מהותית, שבאמת התפיסה היוונית היא מבינה שיש מעבר לחושים. אבל מה שיש מעבר לחושים זה חוקים, זה סדר, זה שכל, פילוסופיה. זאת אומרת, באמת רואים הרבה תופעות, ויש איזה שהם חוקים שמנהלים את הכל. יש איזשהו סדר, איזושהי שיטתיות בעולם ובמציאות, שאת זה יפת מבין. יש מעבר. זה הצניעות של יפת. אבל הם לא מבינים שיש גם משהו שהוא מעל החוקים. הרי כל היופי, יפת מלשון יופי, כמו שאומרת שם הגמרא, יופי זה עניין של איזון של כוחות. אסתטיקה, זה גם תוצאה של תרבות יוון. האסתטיקה יודעת לעשות סדר ופרופורציה בין כל מיני חלקים, ולייצר איזושהי שיטתיות, איזשהו סדר שיוצר יופי, הרמוניה. ובאמת במובן הזה יפת זה בסדר גמור. רק הבעיה היא שכשאנחנו קולטים שזה כל מה שיש, ושהשכל ושהחוקים והסדר זה חזות הכל, אז זה הופך להיות חושך. כשחז"ל אומרים שתרבות יוון היא חושך, שחוכמת יוון היא חושך, חושך, כשיש לי משהו בתוך חושך הוא דבר טוב. מה זה חושך? חושך, יש חדר שיש בו הרבה פרטים, הכל בסדר, אבל הבעיה שהכל חשוב, אי אפשר לראות באמת מה עומד מאחורי כל זה. מה בעצם התכלית של הכל. אז את המעבר הראשון, את זה יפת מבינים. אבל את המעבר של המעבר זה הם לא מבינים. כלומר, יפת, הם עושים סדר בתוך המציאות הגבולית. אבל כל עולמם זה גבול. יש גבולות, יש חוקים. האם יש משהו שהוא מעבר? בעצם הוא האור שמוביל ומאיר את הכל, את כל החוקים האלה. זה אין. ולכן, חז"ל אמרו, חושך זאת מלכות יוון. במלכות יוון יש חוכמה. אמרנו, יש לה תרבות שאותה צריך לפסול. תרבות שלה זה כמעט בגדר חם, אפשר לומר, זה החם שביפת. אבל יש גם ביפת חוכמה מאוד טובה ומאוד שיטתית וסדר וארגון, שאותו אנחנו מכבדים ואותו אנחנו רואים כחלק מההתפתחות של העולם. אבל זה חשוך, חסר אור. היוונים הרי רצו לטמא את השמנים, לא רצו, טימאו את השמנים. כן, שמל כידוע זה סמל לחוכמה. כמו שהרב קוק מדייק, הם לא שפכו את השמנים, אין להם בעיה עם עצם החוכמה, אפילו תרגמו את התורה ליוונית. יש להם בעיה עם החוכמה הזאת כחוכמה מוארת, כחוכמה קדושה, כחוכמה שהיא יונקת את כוחה ממה שמעבר לחוכמה, ממה שמעבר לאנושי. כלומר, הם מחוברים לגבול, אבל לא לבלי גבול. וזה בעצם ההבדל בין תורה לבין חוכמה. וזה נסיים. חוכמה זה דבר נפלא, אבל תורה זה משהו אחר לגמרי. תורה זה אור, כי נר מצווה ותורה אור. התורה היא לא סתם חוכמה, תורה היא אור. היא מתגלה בחוכמה, היא מתגלה בשכל. אבל בעצם מה שמופיע בה ומה שמתגלה בה זה אור גדול, זה אור אלוקי אינסופי, כמו שאומרת הגמרא בבבא בתרא, שהתורה נקראת נבואת החכמים. היא לא סתם חוכמה, אמנם נבואת הנביאים נתבטלה ונבואה ניתנה לשוטים, אבל נבואת החכמים לא נתבטלה. כמו שכותב שם רש"י, רוח הקודש שבקרבם. חכמי ישראל הם לא ממציאים את מה שיש להם רק משכלם האנושי, אלא הם מופיעים ומגלים את רוח הקודש שבקרבם, ובעצם האין סוף הזה שמעבר לחוקים ומעבר לשכל,
הוא בעצם הוויכוח הגדול והמלחמה הגדולה שיש לנו עם יוון. נקרא רק פסקה אחרונה באורות הקודש, הרב מסביר את ההבדל בין חוכמת הקודש, בעצם בין התורה לבין שאר חוכמות. אומר הרב, חוכמת הקודש היא נעלה מכל חוכמה, בזה שהיא מהפכת את הרצון והתכונה הנפשית של לומדיה לקרבם לאותה הרוממות שהיא בעצמה מתעצמת בה. רק לתורה יש את הכוח להפך את הרצון, ליצור בעצם מצב חדש, מציאות חדשה של אדם שהוא בעצם לא אנושי, אלא הוא אלוקי. אדם שלומד תורה צריך לפתח בקרבו להיות בעצם אלוקי ולא אנושי, אלוקי שבאנושי ולא אנושי בלבד. ולכן אומר הרב, לתורה יש תכונה מפעלית, וטעם הדבר כי ענייני הקודש ממקור חיי החיים הם באים. הקודש בא ממקור חיי החיים, זאת אומרת ממה שמעבר למציאות המוגבלת, ולכן יש בכוחו לברוא וליצור, לנטוע שמיים וליסוד ארץ, עד כדי שאומר הרב להעמידו במצב של מציאות חדשה. לעומת זאת כל המדעים של חול, שזה בעצם יוון, אין בהם זה הכוח, הם אינם מחדשים ומחוללים, אלא מציירים ומציגים לפני ההשקפה את מה שהוא נמצא במציאות. אז חוכמה רגילה יכולה לצייר את מה שיש במציאות. זה אסתטי, זה יפה, זה מאורגן, מסדרים את המציאות, הכל נפלא, אפשר להשתמש בזה, אבל זה עדיין לא העניין, זה עדיין לא התכלית. רק חוכמת הקודש, רק לתורה יש את הכוח, לא רק לצייר, אלא ליצור מציאות ומהות חדשה בעולם, הרבה יותר גבוהה, הרבה יותר אלוקית. בעזרת השם שנזכה ללמוד תורה באופן הזה.